שלום, שמי בת חן בן חיים, אני בת 47, עורכת דין, גרה בגבעת זאב. רציתי לשתף אתכן בתוכנית שהשתתפתי בה, תוכנית של ציפי לבנה לאורח חיים בריא. אני מאוד מאוד ממליצה על התוכנית הזו, וזה לאחר שנחשפתי והשתתפתי לאורך השנים בהמון המון תוכניות, סדנאות, כשהגעתי לציפי לבנה אחרי בעצם כישלונות של תוכניות קודמות, הרגשתי שהגעתי סוף סוף לבית. ציפי למעשה עושה סדר בכל מה שקשור לאורח חיים בריא. היא נותנת את ההיבט המדעי, את ההיבט הרגשי, ומה שמיוחד גם אצל ציפי שהיא מאוד משתפת בחוויות האישיות שלה, וההזדהות הזו שלה איתנו ושלנו איתה מאוד מאוד עוזרות בתהליך, כי את מבינה שאת לא לבד, שיש כאן עוד מישהו שמבין את מה שאת מרגישה, את העולם הפנימי שלך, והעידוד שציפי נותנת לנו במהלך הסדנה, גם כן מאוד מאוד עוזרת. ואני באמת ממליצה על התוכנית הזו, אני ממש מרגישה שמאז שהתחלתי את התוכנית ואני חיה על פיה, שהחיים שלי השתנו, ואני על כך רוצה להודות לציפי.